כולם חושבים שזה סתם כאב ראש. מי שאין לו מיגרנות לא מבין מה זה מיגרנות. כמו איזה הלמות פטיש. חולשה בכל הגוף, עייפות, תחושה של בחילה. למי שלא חווה את זה בעצמו, את המיגרנה, הוא לא באמת מבין מה זה אומר. אני בהתחלה גם לא ידעתי מה זה מיגרנה. מהר מאוד איתך גיליתי, בגלל באמת התדירות של המיגרנות והעצימות, שזה משהו הרבה הרבה יותר חמור ממה שחשבתי. לא מעט פעמים כן ביטלנו דברים משפחתיים. השנה הראשונה שלנו, שנה של אין יום שאין לי מיגרנה. וזה היה מפחיד, כי לא ידעתי אם הוא יישאר. אני מבחינתי ראיתי את עצמי כסחורה פגומה באיזשהו מקום. וזה קשה. זה חוויה של תסכול, החמצה, יסורי מצפון. לפני 7 חודשים התחלנו לראשונה את הזריקות. אחת לחודש אני מקבל את הטיפול מניעתי בזריקה. פתאום נתן כזה איזשהו אופק מאוד ורוד. פתאום אתה יכול ללכת למסעדת בשר ולאכול בשר. אתה יכול ללכת לטייל בחול. אתה יכול ללכת להופעה בקולפליי ולקפוץ מולדת קטן עם אשתך, ובלי שיקב לך הראש, החיים פשוט השתנו ב-180 מעלות. הזריקות האלה בעצם מבחינתי זה מין ישועה. זה הפחית לי את הכאבים ממש. וחזרתי לחייך, וחזרתי לחיים באיזשהו מובן. יש דרכים למנוע מיגרנה. פנו לרופא המטפל או לרופאה המטפלת.